טוב, אז אחרי שבהרצאות הראשונות הסתובבנו הרבה פה באזור, בדרום תל אביב, דיברנו על מזרחיות, דיברנו על אומנות רחוב בירושלים, תל אביב וחיפה, דיברנו על מעבר מגדרי וגיאוגרפי לברלין, והפעם אנחנו הולכים רחוק מאוד. העורכת שלנו היא דוקטור איילת זוהר. איילת היא אמנית, עוצרת וחוקרת שמתמחה באומנות מזרח אסיה. אני אומר מזרח אסיה בזכות איילת, בעבר קראתי לזה המזרח הרחוק, אבל אז איילת יום אחד נזפה בי לפני כמה שנים. מה? כן, איילת נזפה בי שלהגיד מזרח רחוק זה מונח אירופוצנטרי, שמעיד על נקודת מבט אדונית משהו, ובעצם צריך לומר מזרח אסיה, מאז אני משתמש במושג הזה. איילת, חוץ מהמחקרים, גם עצרה תערוכות בנושא לפני שנתיים, הוצגה בגלריה האוניברסיטאית, שנה, בגלריה האוניברסיטאית באוניברסיטת תל אביב, תערוכה שעסקה בנושא ההרצאה בעצם של היום, בסוגיות של הופעה של דימויי ומאורעות המלחמה, מלחמת העולם השנייה, באמנות יפנית בת זמננו, בעיקר בצילום ווידאו, נכון? וגם כרגע מציגה את הארוחה שלה כאומנית בגלריה שבמרתף של בניין שוקן בדרום תל אביב, לא? בבניין ממול, סליחה. נו, תופסים אותי עכשיו שעוד לא הייתי בזה. אני חושף לאט לאט הכל. מה שמעניין במסלול של איילת הוא שהדוקטורט שלה, וזה שמעתי עכשיו בשיחה לפני, הוא דוקטורט תוכנית שאין בארץ שמשלב בין יצירה, בין פרקטיקה לבין תיאוריה. תוכניות שמאפשרות לאמנים שהם גם חוקרים, תיאורטיקנים, אינטלקטואנים, לעשות מחקר שמבוסס גם על היצירה שלהם, וגם על מחקר רחב יותר, תיאורטיזציה שלו. וטוב, מכאן. תן לנו מה לילד. טוב, תודה רבה ליונתן. לדייק, אז התערוכה שלי בגלריה מינוס אחד ברחוב שוקן 18, ואני גם משתתפת בתערוכה קבוצתית שנקראת פוסט-קולוניאליזם בבית בנימיני. אם תעברו ברחוב ותראו בניין מכוסה ברשתות הסוואה, זה אני. מכל מקום, היום אנחנו לא נדבר על העבודות שלי, אלא נדבר על המחקר שלי שעוסק באומנות עכשווית ביפן עם מיקוד בצילום ווידאו ארט. ואני יוצאת מתוך הנחה שהקהל הישראלי לא כל כך מודע לסיפור, להיסטוריה, לקונטקסט, ולכן אני קצת אתן איזושהי הבניה היסטורית לעבודות עצמן, לאופן שבו הן מוצגות ומופיעות, כדי שתדעו על מה בעצם מדובר. ולכן הכנתי איזושהי טבלה קטנה כדי להסביר לכם איפה אנחנו מבחינה היסטורית נמצאים. אז אפילו אקח קצת יותר אחורה ואומר שב-1854 הגיעה ספינת תותחים אמריקאים לחופי יפן, ואחרי 250 שנה שיפן הייתה סגורה ואיש לא בא ואיש לא יצא ממדינת האיים הזאת, אמריקאים במדיניות תותחים ובאיום שלהם חייבו את היפנים לפתוח נמלים לסחר עם ארצות הברית וכתוצאה מזה עם העולם כולו. ובאותו שלב יפן גם החליטה שהדרך שלה להתמודד עם האיום הגדול מאוד של קולוניאליזם, שכבר היה מאוד דומיננטי ברחבי אסיה, ההולנדים באינדונזיה, הבריטים בדרום סין ובהודו כמובן, אמריקאים שהיה להם כבר שאיפות השתלטות בפיליפינים וזימרו ככה לכיוון יפן, ואז בעצם בתוך התהליך של הפתיחה של הנמלים הם החליטו ש- if you can't beat them, join them, זאת אומרת צריך לעבור תהליך של מודרניזציה כדי להתמודד. ובתוך התהליך הזה שהוביל למה שאנחנו מכירים היום כיפן, כמדינה מודרנית, עכשווית, מתועסת, כלכלה שנייה בגודלה בעולם, הייתה גם הפנמה של הערכים של תרבות המערב ושל הפרקטיקות השונות, כמו למשל אימפריאליזם. יפן הבינה את עצמה שאם היא רוצה להיות באמת מדינה מובילה וחזקה באסיה, היא צריכה להיות אימפריה. לכן היו כבר פלישות קטנות ב-1895 לטיוואן וב-1905 לקוריאה, אבל הפלישה הגדולה והמשמעותית ביותר הייתה ב-1931 למנצ'וריה, ויפן השתלטה על חלק עצום של צפון מזרח אסיה, בעיקר מתוך סיבות כלכליות של מחצבים של פחם וברזל,
ויותר מאוחר, כמה שנים מאוחר יותר, התחילה פלישה גדולה מאוד לסין, שהתחילה בשנגחאי ואחר כך עברה לאזור של בייג'ינג, פשיטה שנזכרת לדיראון עולם כי הייתה אכזרית ונקטה בפעולות אלימות ביותר כנגד אוכלוסייה אזרחית. הסיפור הזה ממשיך אחר כך ב-1941 עם פלישה לסינגפור, לווייטנאם, לבורמה והשתלטות על דרום מזרח אסיה וגם אינדונזיה. ואחר כך כאילו לכיוון דרום הפסיפיק, פפואה ניו גיני. קיצור, יפן נהיה תמנון ענק שמתפשט על כל דרום מזרח אסיה והחלקים של צפון סין. ובתוך המהלך הזה שהוא מאוד מגלומני ומאוד שחצני ומאוד כאילו תופס את יפן כאימפריה כל יכולה, גם בהפצצה על פרל הרבור שבעה בדצמבר 1941 זמן ארצות הברית, שמונה בדצמבר 1941 זמן יפן, אז זה כאילו בדיוק היום. וההפצצה הזאת כידוע תפסה את האמריקאים בלתי מוכנים לחלוטין, או יותר מזה יושבים על הגדר בכל מה שהיה קשור במלחמת העולם השנייה, הם לא החליטו אם הם כן רוצים להתערב או לא רוצים להתערב באירופה, אבל הפעולה הזאת כמובן חייבה את אמריקה להיכנס, ומ-1941 עד 1945 המאבק או מלחמת האוקיינוס השקט, the Pacific War, היא בין ארצות הברית ויפן בעיקר, קרבות איומים, קשים, כבדים בכל הזירה הזאת, מפפואה ניו גיני ועד יפן, עם התקדמות איטית, התחלה ניצחונות של היפנים, אבל אחר כך זה מתהפך בקרב מידווי, והאמריקאים לאט לאט מצליחים להיכנס יותר ויותר קרוב, כמובן הקרב על איווג'ימה הידוע משני סרטיו של קלינט איסטווד. ובסיכומו של דבר, כדי להכריע את המלחמה, שתי פצצות אטום מוטלות על יפן, האחת בשישה באוגוסט בהירושימה והשנייה בתשעה באוגוסט בנגסאקי. יפן כבר למעשה בחורבות, היא כבר מפורקת anyway, כך שב-15 לאוגוסט הקיסר מחליט על כניעה בניגוד לדעת הקבינט שלו, ומאותו רגע ואילך בעצם יפן נכנסת לשלב חדש. זאת אומרת, מה שתיארתי לכם ככה בשלוש דקות עכשיו, זה תהליך של א', עזיבה של אסיה, עזיבה של תרבות מקומית מסורתית, כניסה לתהליכים של מודרניות, חבירה לתרבות המערב, ואחר כך התנגשות רבת עוצמה ביותר עם תרבות המערב, עד בעצם לכניעה מוחלטת. כלומר, זו טלטלה מאוד משמעותית שקורית בתוך תהליך של פחות מ-100 שנים, שבהם יפן מוצאת את עצמה חוברת, מתנגדת ומוטלת אל הקרשים בסיכומו של דבר. מאותו רגע שיפן נכנעת ובהמשך הדרך, שנות ה-50 וה-60 וה-70, כאילו כל הסיפור הזה הוא שם בצד, הודחק, כפי שאני קוראת לזה, הפסיקו לטפל בו, הוא לא נזכר יותר, ובעצם החברה היפנית נכנסה לשלב של מה שהם קראו לו שלום ודמוקרטיה כמדיניות ופעילות פוליטית, והשקעה אדירה בסגסוג כלכלי, שאת התוצאות שלה אתם כמובן מכירים. כלומר, במהלך שנות ה-50, 60, 70, יפן לאט לאט מתחילה לעלות. אחת הנקודות החשובות זה 1964, אולימפיאדת טוקיו, כשהעולם מגיע ליפן וכולם נפעמים לראות, פחות מ-20 שנה אחרי תום המלחמה, יפן היא מדינה משגשגת, רכבות בולט, אצטדיונים מדהימים, אדריכלות מעוררת קינה וכולי. ומאותו רגע ואילך יש בעצם יותר ויותר הכרה בעולם המערבי בכוחה ומעמדה של יפן. ובשנות ה-80 התל"ג, היכולת הכלכלית של יפן מגיעה לכאלה הישגים שהיא בעצם הופכת להיות לכלכלה השנייה בעולם. שוב, זה גל של שחצנות אדירה, היפנים קונים חצי מאמריקה והאמריקאים מבועטים מהעניין הזה, תעשיית המכוניות האמריקאית קורסת כתוצאה מעלייה של המכוניות היפניות, ומתחיל להיות גם כאן איזשהו מתח בין יפן וארצות הברית, אלא שב-1989 קורה משבר כלכלי קולוסלי ביפן, יש צניחה מבעיטה של מחירי נדלן, כתוצאה מהקריסה של מחירי הנדלן יש קריסה של הבנקים, מערכת המשקעות, מערכת... הכל בסדר? קריסה קולוסלית, ויפן נכנסת לתקופת משבר שהיא למעשה לא יצאה ממנה. 1989 היא תאריך מעניין וחשוב, כמה חודשים לפני זה הירוהיטו, שהיה הקיסר של יפן מ-1925 עד 1988, כלומר כולל תקופת המלחמה,
מת, עלה לשלטון בנו, אקיהיטו, וממש כמה חודשים אחרי שהוא עלה לשלטון, הייתה הקריסה הכלכלית הזאת, ובעצם יפן נכנסה למיתון מטורף. אתם חושבים שישראל יש לה חובות, נדמה לי של 30% מגובה התל"ג, ליפן יש 300%. כלומר, יפן בצרה צרורה מבחינה כלכלית כבר הרבה זמן, וכמעט כל המאמצים שנעשים לא צלחו, לא הצליחו. אז זה הרקע הכללי ביותר שאני יכולה לתת לכם כדי להבין לאן אני מביאה אתכם. קולוסלי זה כמו קולוסיאום, ענק ועצום. בכל מקרה, מה? הוא לא כל כך הצטמצם, הוא עומד על 334% נכון להתחלת 2016. הוא חוב עצום, יפן ממש בצרות שקשה לתאר אותם. זאת אומרת, אם ישראל הייתה במצב הזה, לא היינו יושבים פה כרגע. אבל ליפן יש היקפי מסחר הרבה יותר גדולים, שמאפשרים עדיין איזשהו סוג של גלגול. בכל מקרה, הקריסה הכלכלית הזאת של יפן ב-1989 וגרירת רגליים והמצב המאוד בעייתי שהיא נמצאת בו, כרוך בכמה דברים נוספים. א', מתחילת שנות ה-80, סין נמצאת בעלייה ונסיקה, שבעשר שנים האחרונות הפכו ממש להיות התרוממות כמעט בקו ישר למעלה, והדבר הזה כמובן, היא החליפה את יפן בתור הכלכלה השנייה בגודלה בעולם. ויפן, לאור העובדה שלאחר מלחמת העולם השנייה, בעצם לא היה שום התעסקות ושום טיפול בטראומה המטורפת הזאת של הכיבוש, של האימפריאליזם, של הכניעה ושל פצצות, פצצות האטום, כן, יש הרבה טיפול בפצצות האטום, כי זה הצד הקורבני, זה תמיד יותר קל, אבל טיפול ממשי בצד האגרסיבי מעולם לא היה, ובעצם יפן לא פתרה את הבעיות שלה עם מדינות אסיה, נשארה מדינה מאוד צנועה באסיה, בניגוד לדימוי שיש לה במערב והכמיהה, ואני כל שני וחמישי קוראת מאמרים על ההיקסמות מיפן, שהיא חלק גם הפכה להיות חלק מהתרבות הישראלית בשנים האחרונות, באסיה זה לא המצב, החשבון של מדינות אסיה עם יפן הוא ארוך, נוקב, מר, ותחושת האחריות של יפן למה שקרה בתחילת המאה ה-20 לא נמוגה, כי יפן מעולם לא לקחה אחריות מלאה, לא הביעה התנצלות של ממש, לא עשתה פעולות שימנעו את זה מהדור הבא, נגיד, להגיע למצב הזה, וגם לא טיפלה בצורה, נגיד, כמו שגרמניה עשתה, דרך מערכת החינוך, שבה השיח המרכזי על מה שקרה במלחמה והמודעות לזה שאסור שיקרה עוד פעם שיפט ימני קיצוני כמו שהוא קרה בשנות ה-30, כל הדבר הזה לא קורה ביפן. למעשה, מה שקורה כן, זה שיש כמה שינויים מאוד דרמטיים בתוך החברה היפנית. קודם כל, בגלל ההתפרקות של מערכת הכלכלית, כל המערכת הראשונית שבה אנשים, בדרך כלל היה מין מיתוס כזה, הגברים עובדים בעבודה כל היום וכל הלילה, אנשים בבית ומגדלות את הילדים, אז כל הדבר הזה קרס, נוצרה מערבולת מבחינת תפקידים חברתיים בתוך החברה היפנית, אפשר להגיד שהחברה היפנית נמצאת בדיכאון, וכתוצאה מהדיכאון הזה, כאילו דיכאון זה דבר רחב, אבל כתוצאה מזה יש עלייה מאוד קיצונית של ימין חזק ביפן, כבר בעצם מ-92, אבא שינזו, ראש הממשלה של יפן, הוא ראש מפלגה מאוד דומה לביבי, כן? ימנית, עם אג'נדה לאומנית, עם ניסיון כאילו לשחזר את כוחה של יפן, let Japan be great again וכולי. כל המסרים האלה הם חלק ממה שקורה ביפן משנות ה-90. וכתוצאה מהעלייה של ימין שלטוני, יש גם תהליך מאוד עמוק של עלייה של רוויזיוניזם היסטורי. כלומר, תנועות שונות, ארגונים שונים בתוך יפן, שמנסים לשכתב את ההיסטוריה ולטעון שבעצם לא הייתה פלישה, יפן הייתה במנצ'וריה בשביל לגאול את המנצ'ורים, יפן הגיעה לדרום מזרח אסיה בשביל לשחרר את עמי אסיה מהשלטון הקולוניאלי הבריטי והצרפתי. כלומר, יש איזה מין ניסיון כזה
לשכתב את הדברים ולהוכיח עד כמה יפן הייתה מקום מדהים ונפלא בתקופה שלפני המלחמה ותוך המלחמה, ובעצם להציג את העמים האסיאטיים שטובעים את אלבונם ואת אסונם מול הכיבוש היפני שערך במשך 50 שנה, להציג את העמים האלה כתובענות שווא, כמשהו שאין לו בעצם בסיס היסטורי, כי בעצם יפן הייתה נהדרת ורק רצתה לעזור להם מול האימפריאליזם האמריקאי. אז יש שיח מאוד עמוק. השיח הזה הוליד למשל משהו שהוא יכול להיות נגיש לכם ואני מאוד ממליצה, הרמה של סרטים סופר לאומניים, סופר נוסטלגיים, שמנסים לספר מחדש את הסיפור היפני, ולטעון שבעצם הכל היה נהדר, ואפילו הקמיקזה שיצאו בטיסות התאבדות על מטוסים אמריקאים באוקיינוס השקט, הם בכלל עשו את זה מאהבת מולדת, וכי לא היה להם ברירה, והם היו טובי בנינו וכו' וכו'. זאת אומרת, יש היפוך מאוד מדאיג מבחינת השיח הציבורי ביפן, עם שיפט ימני, קיצוני, ניסיון בעצם להציג את הזכות של יפן, חוסר לקיחת אחריות מוחלט, התעלמות ממה שקרה בתקופה של השנים הקודמות. ואני כבן אדם שמעורה הרבה מאוד שנים בתוך השיח הפוליטי, השיח האמנותי וכולי, ראיתי את התהליכים האלה בבעתה. ולשמחתי אני לא היחידה שראיתי את התהליכים האלה בבעתה, כי ככל שהתחלתי יותר ויותר לחפור בזה, גם ראיתי שיש לא מעט אומנים שהחליטו שצריך לטפל בשאלות האלה, שאי אפשר להשאיר את זה כך. זאת אומרת, העובדה שהחברה היפנית היא חברה מודחקת, אסור להגיד את המילה מלחמה, אסור לדבר על זה, אנחנו כולנו חמודים ורוצים לעשות שלום, הכל יופי, ושבעצם יש מה שנקרא קרנף בחדר, ויש איזשהו סיפור איום ונורא שקורה מאחורה שלא מדברים עליו. כמה אומנים החליטו לקחת את הסיפור הזה בידיים ולהתחיל לטפל בו, וזה האומנים שאני בעצם רוצה לדבר עליהם היום, וזה האומנים שהצגתי בשנה שעברה בגלריה האוניברסיטאית, וגם עומדים בלב הספר החדש שאני כותבת. אז הראשון שאני מביאה בפניכם זהו קויזומי מיילו, יליד 1976, מה שממקם אותו למעשה כדור שלישי, כמו שאצלנו מדברים על המושג הזה. כלומר, הסבים שלו היו במלחמה, הסבים שלו היו חיילים במנצ'וריה ובסין, כמובן שהוא בקושי יודע משהו, הוא סיפר לי שפעם אחת הוא הלך עם הסבא שלו לאונסן, לבית מרחץ כזה, והוא ראה שיש לו צלקת, אז הוא שאל את הסבא מה זה הצלקת, הוא אמר, זה קרה מזמן, בזמן המלחמה, ובזה פחות או יותר נגמר השיחה במשפחה על מה קרה במשפחה, במלחמה. בכל מקרה, מה שקויזומי החליט לעשות, קויזומי דרך אגב מבחינת הביוגרפיה שלו למד ברייקס אקדמי בהולנד ובצ'לסי בלונדון, היה כ-8 שנים באנגליה ובהולנד, כך שהוא נחשף מאוד, אני חושבת, לשיח החיצוני על יפן, האופן שבו יפן נתפסת, והדיבור באמת גם למלחמה והיבטים אחרים. והוא החליט לקחת את הדימוי של הקמיקזה בתור איזשהו אמבלמה של המלחמה, ודרך הדימוי של הקמיקזה בעצם לשאול שאלות על התרבות היפנית העכשווית, כשהוא משתמש בדמות הזאת. אז זה קויזומי, ו... אני רק מראה לכם כאן כמה פורטרטים קטנים שהוא עשה, כשמשתמשים בדימוי הזה. אבל העבודה הראשונה שהוא עשה, אתם רואים ב-2008, נקראת מלודרמה לגבר, מספר אחת, לגברים. זו עבודת פרפורמנס, רוב העבודות הן עבודות פרפורמנס שמתועדות בצילום וידאו, ומה שאני מראה לכם זה בעצם את הוידאוים שהם תיעוד של הפרפורמנס הזה. בעבודה הזאת הוא לבוש כמו קורנישי, שהיה המפקד הראשי, המפקד העליון של יחידה את הקמיקזה, והוא מצד אחד נותן נאום מאוד לאומני על החשיבות של הקמיקזה והיציאה להתקפה, מצד שני הוא מעונן, ושני הדברים האלה מוצגים בו זמנית בתוך התהליך הזה שהוא מציג, ויוצרים כמובן את המתח הבלתי נסבל של הצופה להסתכל על הפרפורמנס הזה. שנייה, אני אדלג כאן, כי אני רוצה לראות עוד משהו קטן, צ'יק. אני רוצה כאן להתייחס לשאלה של מה זה קמיקזה בכלל, ולמה באמת יש את הפער הזה בין האופן שבו המושג הזה נתפס ביפן, ואיך המושג הזה נתפס במערב. קמיקזה זה בעצם מושג מהמאה ה-13, והפירוש המיידי שלו זה רוח אלים. והוא מושג שנוצר בזמן שבמאה ה-13 ספינות מונגוליות, המונגולים אז כבשו, אתם יודעים, את כל העולם, כולל את סין, הם הוציאו משלחת עם 100,000 חיילים בניסיון לכבוש את יפן, והיה טייפון ענק במיצר שבין יפן וסין, והצי הזה טבע. והיפנים אמרו,
האלים יצאו להגן עלינו, וכשהם התחילו עם היחידה הזאת של מטוסי התקפה שהתפוצצו על גבי ספינות אמריקאיות, הם ניסו כאילו לשחזר את הרגע הזה של הרוח שתנסה להגן. המושג עצמו, קמיקזה, לא בשימוש יותר ביפן, היפנים משתמשים במושג טוקו-טאי, שזה קיצור של טוקו-בצוקו גקי-טאי, או היחידות לביצוע של משימה מיוחדת, וזה גם כן בעצמו כבר איזשהו לשון חיבוס. מנסים לחבס את המושג קמיקזה, שהוא מושג שנתפס בצורה מאוד אלימה, דרך המושג הזה מאוד פשטני. בכל מקרה, אם אתם מסתכלים, אני לא יודעת אם זה ילך לנו, נקווה, אם אתם מסתכלים על האופן שקמיקזה מוצגים בסרטים אמריקאים, אני אקח את זה קצת קדימה, אז אתם רואים שמדובר בדרך כלל על צילומים שנעשים מהסיפון של ספינה אמריקאית, שהמטוסים שבאים, מגיעים מן האוויר, והמבט אליהם הוא מבט, אני לא יודעת אם זה, לא קפצתי קדימה, אין איזה כאן. סליחה? The empire of the rising sun was in dire circumstances. שואלת אותי שאלות גדולות מדי, זה יוטיוב. בכל מקרה, המטוסים האלה, כשאתה מצלם אותם מנקודת מבט של הסיפון האמריקאי, זה משהו כזה באוויר, אף כדור אש שמתפוצץ על הסיפון, בהחלט עוד דבר נעים, דבר שנתפס כאלים מאוד, פנאטי ובלתי נתפס, כמו שאנחנו חושבים, אני מניחה, על מחבלים מתאבדים ודברים מהסגנון הזה. ועוד, שאם אנחנו מסתכלים על זה מנקודת מבט יפנית, אז מדובר בעצם על מה שנקרא טובי בנינו, הבחורים שלמדו איתנו בבית ספר והיו איתנו בשכונה ויש להם משפחה ואנחנו מכירים אותם וכל הדברים האלה. זאת אומרת, כל נקודת המבט היפנית היא נקודת מבט של טובי בנינו. הנקודת מבט מתעלמת לחלוטין מההיבטים הפוליטיים של הפעולה הזאת של הקמיקזה, ומתמקדת בסבל האישי, גם של האדם וגם של הפעולה והאופן שבו היא השפיעה על החברה. סרט שאני ממליצה לכם לראות בהקשר הזה, זה נקרא AN no Zero, באנגלית The Eternal Zero. Zero זה השם של המטוסים היפנים, מטוסי התקיפה, והוא סרט שמביא את זה מנקודת מבט עכשווית, יפה מאוד מדגים איך באמת נעשה שחזור מאוד רומנטי לתפיסה של הקמיקזה ביפן של היום. קויזומי, כשהוא חזר ליפן ב-2009, חטף די חום מהעניין הזה, והוא החליט לעשות כמה פרויקטים שיטפלו. אז קודם, אני אספר על כמה פרויקטים ואחר כך אני אראה אחד מהם. בדיפקט אין ויז'ן, דיפקט, איך אומרים, בעיה במבט, זה בעצם עבודה שבנויה משני מסכים, לא יכולה לראות לכם את זה כאן. יש לכם כאן מסך אחד שרואים קלוז-אפ ששני אנשים מדברים, המסך השני רואים מידיום שוט שהם יושבים על יד שולחן אוכל ואוכלים, ובתוך המבט של הקלוז-אפ שהוא כאילו בחלק האחורי של המסך, של החלל, אז בעצם מתברר שהם עיוורים, שני אנשים עיוורים, והוא גם קצת התעלל בהם, אז הם יושבים ואוכלים ארוחת בוקר, הוא כל הזמן מכניס ומוציא צלחות מהשולחן שלהם, שהם לא יוכלו באמת לתפקד. והשיחה ביניהם היא כזאת, הבעל הוא כאילו טייס קמיקזה שעומד לצאת לטיסה שלו, והאישה אומרת לו משהו, איי, כשתחזור מהטיסה שלך, ניסע ביחד לסוף שבוע בצימר, באונסן, ואיזה כיף יהיה, והוא אומר לה, כן, ותזמין לי כבר מקומות בפוש, זה מקום כזה נורא מפורסם, וזה חוזר על עצמו עוד 3-4 פעמים בסיקוונס, עד שבשלב האחרון רואים אותו כאילו דוהר בצלילה אווירית כזאת עם הקאפ והגוגלס וכל הציוד על הראש, וכאילו בעצם צולל אל מותו. אז אני חושבת שהוא השתמש כאן בדימוי של עיוורון, דרך ההבניה של העיוורון הפיזי של השחקנים שלו, כדי לדבר על הצד העיוור של החברה היפנית, בעוד ש... איזה עבודה נדבר עכשיו? רגע. נלך לזאת, אוקיי. בעבודה הזאת, שנקראת פורטרט של סמוראי צעיר, קויזומי לוקח בחור שחקן, זה עבודה שנעשית מה שנקרא delegated performance, הוא משתמש בשחקן כדי לבצע את התפקיד. מה שהוא ביקש ממנו זה לתת נאום
שטייסי קמיקזה היו אומרים לפני שהם יוצאים לטיסה האחרונה שלהם. הנאום הזה הוא משהו כמו, ותודה להוריי שהביאוני עד הלום, ועכשיו אני יוצא להגן על המדינה וכו' וכו'. עכשיו, מה הטריק? הנאום הזה מתחיל יחסית רגוע, והבחור נותן אותו, אני אראה לכם את הפעם הראשונה, ואז כשהוא גומר, אז הוא, סליחה, קויזומי אומר לו, לא מספיק רגש, תהיה קצת יותר כזה עם סמולאי דמשי, תכניס רגש כזה לוחמני. והבחור מתאמץ ומתאמץ ומתאמץ, והוא כל פעם כאילו קצת מעלה את העוצמה של הנאום הזה. ואז בסבב האחרון מתחילות להישמע קריאות שברון לב של אימא, שקוראת לבחור, קוראים לו מסמיצ'י, שלא יצא לקרב. ונוצר איזשהו קונפליקט מאוד מאוד חריף בין מצד אחד הניסיון של החייל, של הקמקזה הזה שאנחנו רואים מול פנינו, להיות יותר ויותר ויותר בעניין, יותר סמולאי דמשי, והקריאה של האימא שמוצגת כאן, נקרא לזה בתור הקול האזרחי, הקול השפוי, הקול של יפן שאחרי המלחמה, הקול שמבקש כאילו לבטל את השיח הצבאי. ואני חושבת שבעבודה הזאת קויזומי יוצר באופן מאוד מרתק את מערך היחסים הזה שבין התפיסה המאוד מוקצנת של צבאיות ובין התפיסה של הצורך לשמור על חיים ועל המצב האזרחי. בואו נראה את הסבב הראשון ואת הסבב האחרון, בדרך זה פשוט הולך ומתעצם. お父様、お母様、長い間どうもありがとうございました。いよいよ出撃です。こんなに迷惑ある死に場所が与えられて、僕は本当に幸せ者です。お国のために立派に死んでまいりますので、 どうか成功をお祈りしていてください。末永くお元気で。さようなら。ある意味侍魂みたいな強さなんですか、そっちを意識して 感情のレベルは今でいいんですけれども、そこに侍魂的な強さを付け加えてもう一回お願いします。 אוקיי, שימו לב לעניין הזה שהאופן שבו קויזומי מכניס את ההוראות במאי לתוך הסרט שלו, אני אדבר על זה כי זה נקודה מאוד חשובה. עבודה אחרת שאני רוצה להראות בתוך המחזור הזה של העבודות קמיקזה של קויזומי היא צ'וטונו.
זו עבודה שבנויה על ראיון עם טייס קמיקזה ששרד, ומה שהוא עושה כאן, שוב פעם, הוא מנהל איתו כל הזמן דיאלוג, הוא כל הזמן אומר, תעשה ככה, תעשה ככה, וכל ההוראות בימוי נמצאות בתוך העבודה עצמה, ואז באיזשהו שלב, מה שקורה זה שהטייסי קמיקזה עבדו בצוות של שניים, הם היו יוצאים שניים ביחד. הוא יצא עם החבר שלו, עם הבן זוג, והמטוס של איתה זו התקלקל, והוא קיבל פקודה לחזור. ואז החבר שלו המשיך ובעצם נהרג. אז הוא כל חייו, מהרגע הזה שהוא... והוא חזר והוא היה אמור לצאת למשימה נוספת, אבל בדיוק המלחמה נגמרה. אז הוא ניצל. אבל כל החוויה שלו של הניצל הזה, היא חוויה של אוי ואבוי ורגשות אשמה, ואני חייב לבחור שנהרג. אז... מה שקויזומי ביקש ממנו זה שהוא ייכנס לדמות של החבר שנהרג וינהל איתו דיאלוג. ובעצם, אז יש כאן איזשהו מין משחק כזה, מצד אחד זה דוקומנטרי, הוא מתעד את המונולוג של הטייס הזה ושל החוויה שלו. מצד שני הוא יצר כאן קטע פיקשן על ידי זה שהוא מייצר את הדיאלוג ביניהם כשהוא מדמה את הדמות של החבר. אני לא אקח את זה מהתחלה, אני אקח את זה קצת יותר מהאמצע. כדי שתראו את הקטע הדיאלוגי גם. לא אוהב אותי, אה? אולי כאן בכל זאת קצת? טוב, נראה ככה, אני אקפוץ ברגע שזה יתמלא יותר. הוא משתמש במילה תוקותאי, הוא לא משתמש במילה קמיקזה. טוב, ניתן לזה להתמלא קצת, בינתיים אני אראה עוד, אני תכף אחזור לזה, אבל עבודה נוספת שיש, אני לא אוכל להראות את זה מכאן, אולי רגע אני אנסה. עבודה נוספת, רגע אני אעשה לזה פליי, ואיך עושים לו סיילנס? אמפאוס זה גם ימלא אותו? אוקיי. אז עבודה נוספת שעוסקת בהיבטים השונים של הקמיקזה, אגב, כאן יש לו עוד עבודה מעניינת, אני רק אראה לכם את הדימוי כדי שתבינו, זה בחורה שהייתה בימי הטובים, הגרלפרנד של טייס קמיקזה, והוא יותר, יוצר איתה בדיוק את אותה סיטואציה, שהיא נכנסת לדמות של החבר שלה, של הבן זוג שלה ושל עצמה, והיא מנהלת דיאלוג בין שניהם. עכשיו, יש הבדלים נורא נורא גדולים בין הזקן והזקנה. הזקן כל הזמן חוזר על אותו סיפור, והוא כאילו נורא טכנוקרטי כזה, והוא לא סוטה מהטקסט הקבוע שלו. בעוד שהיא פטפטנית אינסופית, הוא אמר לי שהוא הקליט אותה 8 שעות כדי לערוך את הדבר הזה, והיא מפליגה בדמיון, היא מדברת על החבר שלה כאילו שיושב על ידה וכאילו שהם עדיין בני 20, וזה פשוט מרתק לראות איך בדמיון האנושי דברים ממשיכים להתקיים בצורה כל כך חיה, והיא ממש פנומנלית בה. כל מי שראה את העבודה הזאת בתערוכה, הוא פשוט לא היה מסוגל לעזוב את זה. זה ערוך ל-20 דקות, הוא ערוך ל-7 דקות. כשהוא כל כך דוגמטי ולא סוטה במילימטר מהשורות שלו, שהן שורות שבדמיונו, הן שורות שהוא עצמו חוזר להן, בעוד שהיא כאילו... אתה לא יכול שלא להפליג איתה, זה גם כן דבר מעניין. אוקיי, אבל עבודה שאני רוצה הכי להראות לכם, זה עבודה שאני אקח אתכם רק להתחלה שלה, לא להכל, איפה הוא? איפה הוא? מוזר, זה לא כאן. בטוחה שזה פה. טוב, אני אספר לכם, זו עבודה שבעצם, אני לא טועה, נכון? זה לא כאן. עבודה שהבאתי את הפריים הבודד מתוכה. כל זומי מתחפש לקמיקזה, מתלבש כקמיקזה, ומתחיל להסתובב ברחבי טוקיו.
לבוש כקמיקזה פצוע, הוא זוחל בגינזה, הוא הולך בתחנות רכבת, הוא מסתובב ברחובות, אנשים פשוט בשוק. הם רואים את הדמות הזאת שהם לחלוטין מבינים אותה, הם מבינים את הקונטקסט שלה, הם מבינים את המשמעות שלה, וכל מה שהם עושים זה פשוט בורחים לצדדים, מנסים להימנע. יש רק בן אדם אחד לכל אורך הסיקוונס הזה, שלוקח איזה 7 דקות, שבו הוא ניגש אליו ושואל אותו אם הוא בסדר, כי הוא כזה צולע והוא הולך כמו בן אדם פצוע. אבל האוטפיט הזה של הקמיקזה גורם לאנשים להיעלם ולא לרצות ליצור איתו קשר. ואז הוא מגיע לכניסה של מקדש יסוקוני, שזה המקדש שמסמן יותר מכל את הימין היפני והזיכרון של מלחמת אסיה והאוקיינוס השקט, כי שם בעצם שמורים השמות של כל האנשים שנהרגו במלחמה, ובדרך כלל כל שנה ב-15 לאוגוסט הנציגים של מפלגות הימין עושים שם מצעד כזה גדול, וראש הממשלה הלך כמה פעמים לשם לבקר, וזה עשה תררם בינלאומי די משמעותי. בקיצור, מקום ככה שמסומן עם זיכרון המלחמה מהכיוון הימני. אז הוא מתחיל ללכת לכיוון של המקדש, המצלמה נשארת נייחת בכניסה, אולי קלט נעלם, אנחנו רק רואים את הפריים של השער ואותו לא, ואז פתאום מתחילים לשמוע קולות, הוא מגיע לכניסה של המקדש והשומרים ניגשים אליו, אומרים לו מה קורה, אתה בסדר, אתה לא בסדר, והוא כל הזמן צועק צ'יקו, צ'יקו, שזה שם של בחורה ביפנית, וזה ספציפית שם של בחורה שהוא בחר, כי היא הייתה גם כן סיפור מאוד מפורסם, של חברה של קמיקזה, שהשם שלה הפך להיות למפורסם אחרי המלחמה. בכל מקרה, הם תופסים אותו, והם מתחילים להבין שיש פה איזה סוג של פעולה, מתיחה, אולי משהו כזה, והם מזמינים משטרה, והם לוקחים אותו משם. ככה, בעצם אנחנו לא רואים, כל הסרט עובר, העבודה הזאת עוברת ממצב של ויז'ואל מאוד נוכח, כמו שאתם רואים כאן, למצב של עבודת סאונד, שרק אנחנו שומעים מה קורה עד הסילוק האלים שלו, ובעצם אין לנו ראייה של הסצנה הזאת, אלא רק שמיעה שלה. זו דעה מאוד מעניינת בעיניי, והראיתי אותה כבר כמה פעמים. אני כן רוצה אבל להראות לכם עוד נקודות אחרות שקויזומי מעלה, שהן לאו דווקא בעניין של הקמיקזה. זאת עבודה יחסית מוקדמת גם מ-2009. כמו שאתם רואים, האתגר שהוא נותן למושג של חלל ציבורי הוא מאוד משמעותי. הוא עובד הרבה, שוב, בן אדם שמנסה למתוח את השאלות לגבי מה קורה בחלל הציבורי. חלל הציבורי גם במובן של על מה מדברים בציבוריות היפנית, כמו למשל ההכחשה של מלחמת העולם השנייה, או בחלל הציבורי במובן של ההפך מחלל פרטי. אנחנו רואים את הבחור הזה עומד, רגע, אני אראה לכם למה אני צריכה לספר, זה אין לדעתי, כן, עלה לנו, הנה הוא. זה הצבא. מה? אם זה עלה שם? תכף אני אעשה את זה. מה הוא עשה כאן? למה הוא עשה? אז זה רק הצבא הוא שם? לא תשמע. טוב, שזה יתמלא, בינתיים נראה את הקודמת. קורא, אני 心が通じ合ったのかね、よくあの話は彼とは したわけなんですが、戦後、まさにこうやって語っているわけなんですが、まああの芦田君いくら見つけようと思ってお家の方も聞いたんですが、君の書いたもの残された衣装は何一つ現れなかった、それが何か、心残るというか、それを読んで見ることによって心がちょっと休まるような気がするんですが、そういうことも現在やることができない
今立場にあるわけなんですが、この写真だけでもと思って、もう今ここで眺め。Repressed the dialogue. Very という。5分間だけじゃあお話をしてみてください。お願いします。זה אומר פה איזומים מאחור, אתם שומעים? זה היה מה שהוא אמר. טוב, אני אתן לו לעלות בינתיים ואני אמשיך להסתיר פחות או יותר איך אני רואה את זה. אני חושבת שהאופן שבו כל איזומי מכניס את עצמו לתוך העבודות עם ההוראות בימוי שלו, שלעיתים הן מאוד אגרסיביות וממש חותכות את הדובר, כמו שראיתם קודם, הוא עושה את הבכי הזה של האימא, הוא נכנס בצורה מאוד אלימה לדיאלוג עם השחקנים שלו, המכותבים שלו, ובמובן הזה הוא מנסה לשחזר יחסים שבין מפקד וחייל. הוא כאילו, התפקיד שלו כבמאי, כמי שנותן את ההוראות, כמי שמייצר את הסיטואציה, כמי שקובע את המהלכים, ולהפוך את השחקן או את האינפורמנט שלו לסוג של פיון שמציית להוראות שלו, מנסה לשחזר יחסים שאנשים האלה התמודדו איתם בתוך הסיטואציות הצבאיות. והוא מאוד מצליח בזה, כי הוא נכנס לזה מאוד חזק, והוא יוצר דרך הסיטואציה הקולנועית, הפילמאית, הוא יוצא דרך הסיטואציה הפילמאית איזושהי סיטואציה שבעצם הופכת להיות למטאפורה לסיטואציה שהוא רוצה לדבר עליה דרך המערכת יחסים הזאת. אז לכן החשיבות הגדולה של ההכנסה של ההוראות בימוי פנימה כאיזשהו תובנה נוספת שיש לה צופה ביחס לאופן שבו הוא מתנהל. הוא לא עוזר לנו, הוא לא ממש עולה, חיבור אינטרנט פה לא משהו, אה? כן. כאן עלה, כאן קצת עלה. טוב, בואו נראה את זה. מושי מושי. הוא גם מה? בוגר, גינקי? סשי בורי. うん、寒くなってきたね。קיצור, שיחה אינטימית בין בן ומתקשר לאימא שלו. אבל בסוף הווידאו, בשביל לצערי, אולי יותר מדי לאט, אתם מגלים שבעצם הוא מדבר עם שירות לקוחות של כל מיני חברות, חברת נסיעות, חברת גז, חברת חשמל. מדברים על בחורות בחברות שירות. הם פשוט בשוק מה... הוא אומר, בואי ניסע לסוף שבוע באונסן או משהו כזה, תפסיק לשלוח לי אוכל. עכשיו, הם בסיטואציה שהם לא יכולות לסגור לו את הטלפון, כי הם בשירות לקוחות. זה גם יפן, כן? אז הם מאוד מאוד אדיבות, ומדברות אליו בלשון מאוד אדיבה. מצד שני, הן מזועזעות מהפנייה שלו. נוצר מתח בלתי נסבל בין השפה המאוד גבוהה והאדיבה שלהם, לבין אופן הפנייה. שבעצם חושף בדידות מאוד גדולה של בן אדם, הוא גם מראה מכתבים מהאימא, שבעצם האימא מתה, וכשהוא מדבר עם הנשים האלה, זה כאילו איזשהו ניסיון לשחזר יחסים בין בן ואם שאינה עוד, על ידי היצירה של איזושהי סיטואציה של אינטימיות פיקטיבית, שהוא מייצר אותה כמובן בתוך החלל הציבורי הזה שאנחנו רואים. אז זאת עבודה אחת. עכשיו אני אתן בתוך הרוח הזאת עוד עבודה נוספת שהוא יצר שבעיניי גאונית. עבודה שהוצגה על שני מסכי וידאו עצומים של 7 מטר כל אחד. בצד הקדמי, אתם רואים, רגע, איך צריך לעשות כאן, אחורה, אוקיי. בצד הקדמי אתם רואים מין... אוקיי, זה כאילו ככה, אני אראה לכם את זה. הוא שם את זה אחד ליד השני כאן, אבל זה בעצם שני מסכי ענק, ואתם רואים אחד לפנים ואחד מאחור. כשאתם נכנסים לגלריה, וזה הוצג במוזיאון מורי, שזה מוזיאון ענק, מקומה 57 של איזה מגדל, משהו כזה מגלומני לגמרי, יש סיקוונס שלם של מראות עירוניים, הנה הוא כאן מדגים את זה, איך זה נראה עם שני הפרוג'קטורים, והמסך האדום באמצע. יש מין סיקוונס עירוני כזה, שבואו נגיד שתייר עם מצלמה מוצלחת היה מצלם דבר כזה. של תחנות רכבת, הייוויז, עיר במיצבה.
מאוד כזה היומיום של טוקיו. אז בחלק האחורי, שאתם צריכים ללכת פיזית מאחורי המסך כדי לראות את זה, אנחנו רואים את הסיקוונס הזה כאן, שבו קויזומי יצר קשר עם אנשים בפייסבוק ושאל אותם אם הם יסכימו, אם הם מוכנים לבוא להצטלם באופן אנונימי לגמרי, הוא מכסה אותם בסוג השחור הזה, ולספר להם, סליחה, אני רואה שאתה צילם את זה בחלל, יפה, ולספר לו את הסודות הכמוסים ביותר עליהם. הוא עשה את, הוא משלם להם 30,000 ין, שזה $300 בערך, ל-20 דקות. הם נכנסים לחדר, מתפשטים, לובשים את המסכה השחורה הזאת, הוא מחכה להם בחדר ליד עם מצלמה, הם נכנסים לחדר על יד, ואז הם יושבים, נותנים מונולוג שהוא מקליט. והמונולוג הזה חושף חרדות, פחדים, דיכאונות, פנטזיות מיניות, פנטזיות של שוקה ובריחה, כל מה שאתם רק יכולים לדמיין לעצמכם, מה אנשים יכולים להגיד שהם בעצם הופכים להיות לאנונימיים לגמרי דרך הכיסוי הזה. אז העבודה הזאת עובדת על המתח בעיניי, שהוא המתח המרכזי בחברה היפנית, או כפי שביפנית קוראים לזה הונה ותאטם האיבה, מה הבפנים, מה אמיתי ומה הפסדה החיצונית. והמתח בין השניים זה מה שבונה את העבודה, ודרך החשופה של החלק האחורי ושל ה... סודות האלה, הוא בעצם מדבר על הכאבים הגדולים של החברה היפנית, ההדחקות הגדולות, החוסר יכולת לחיות את החיים בתקופה הנוכחית. עד כאן קויזומי, ואני רוצה לעבור ל... מה אתם רוצים? ציור, צילום או עוד וידאו ארט? ציור, אוקיי. איידה מקוטו. איידה מקוטו הוא נחשב לאחד האומנים החשובים והמובילים ביותר של יפן בנגיד 30 שנה האחרונות, בן אדם בן 50 פלוס, והקריירה שלו נסקה כבר בתחילת שנות ה-90, ובשנים האחרונות הוא ממש נחשב לאחד מהסטארים הגדולים. בשנה שעברה, או כבר בעצם לא שנה שעברה, זה 2013, הייתה לו תערוכת יחיד ענקית על איזה 15 חללים במורי, שבהם הוא עשה גם מיצבים וגם ציור וכו'. מה שמעניין באיידה, שזה השם משפחה שלו, זה העובדה שהוא התחנך בתוך הממסד של ניהונגה. ניהונגה זה הציור המסורתי של יפן, הוא לא כל כך מסורתי, אבל לא משנה, לא אכנס עכשיו לכל הדילמות סביב המושג הזה. מכל מקום, הוא לא למד, נגיד, ציור אירופאי או ציור שמן, או כל הדיסציפלינות שקשורות בכניסה של תרבות המערב לאקדמיה היפנית, שזה בדרך רוב האנשים שבוחרים לעסוק באמנות עכשווית, זאת תהיה הכשרה שלהם. הוא דווקא גדל בממסד היותר שמרני והיותר מסורתי מבחינה זאת, ולכן הכניסה שלו לאמנות עכשווית בדיעבד, אחרי ההכשרה מהסוג הזה שהוא עבר, היה בה איזשהו דבר מפתיע ואיזשהו דבר לא צפוי. אז זה חלל אחד שאתם רואים שבו הוא יצר את התבליטי קרטון האלה. אבל מה שאני רוצה להתרכז בו זה הציורים האלה שנקראים שובה של the war pictures returned, שובן של תמונות המלחמה. זאת הצבא בחלל. מצד אחד אתם יכולים לראות למשל העובדה שה... הציורים נעשו על פוסומה, שזה הדלתות נייר שיש בתוך בית יפני, כלומר הוא משתמש כאן באיזשהו מצע מסורתי במובן הזה, גם הטכניקה שהוא עובד בה היא טכניקה מסורתית שבנויה על שימוש באבקות מינרליים ודבקים שבאים, נדמה לי שזה מאיזה שרפים או משהו בסגנון הזה, זה משהו מאוד מסורתי. מצד שני, הדימויים שהוא בוחר לייצר הם דימויים מאוד מאוד עכשוויים ופרובוקטיים. אז זה עוד אולם נוסף, דרך אגב כאן יש ביובוק הזה, שזה מין פרגוד כמו שהוא עושה. עוד ציורים שהוא מאוד מפורסם בהם, זה הציורים המאוד אלימים שלו, שזה ערימות על ערימות של גופות, של אנשים, בדרך כלל כמו בפורמט הזה, כלומר שהם קיישאים, שהם אנשים שעובדים במפעלים או בחברות העסקיות הגדולות של יפן, והופך אותם בעצם לקורבנות ולגופות. אבל בסדרה הספציפית של זיכרון המלחמה חוזר, הוא צייר דמויות שמשחזרות בצורה כזאת או אחרת את הקטעים הלאומניים של יפן. יש לכם כאן דוגמה של נערה בלבוש בית ספר, בתלבושת אחידה, שמחזיקה את דגל יפן, וממולה נערה שלבושה בבגד מסורתי קוריאני, מחזיקה את דגל קוריאה. כשראינו את זה בחלל, זה הזוג הזה שכאן, אוקיי? עכשיו,
על פניו זה נראה כאילו ציור לאומני פשטני שאין בו איזשהו דבר מיוחד, אבל יש כמה אופנים שבהם בעצם איידה חושף את המימד הביקורתי של התפיסה שלו. מצד אחד, כל השימוש בתלבושת אחידה ביפן הוא אחד המסמנים הפורנוגרפיים המאוד מקובלים. הרבה מאוד סרטים פורנוגרפיים ביפן מתחילים מהנערה שחוזרת מבית הספר בתלבושת אחידה, ואז כך שזה לא מסמן תמים בשפה החזותית, יש בו איזשהו מטען שמדבר על אסוציאציה מאוד ברורה אל הכיוון הפורנוגרפי. מצד שני, האופן שבו היא עומדת על חורבות של עיר, על משהו שאין בו, יש בו איזשהו סוג של חשיבה על כשל, כן? כשל וחורבן, הוא מסמן נוסף ששם את העבודה הזאת באיזושהי חוויה של משהו בעייתי, בעיקר כשהיא עומדת מול הבחורה הקוריאנית. כי אתם צריכים להבין שבשביל היפנים קוריאנים זה כמו פלסטינים בשביל ישראל. הכיבוש היפני בקוריאה נמשך בול 50 שנה, מ-1905 עד 1945, ובשנים האלה זה היה כיבוש אלים ביותר. אגב, אני ממליצה לראות סרט שנקרא My Way, סרט קוריאני, שמדבר על בחור שהתגייס לצבא, בחור קוריאני שהתגייס לצבא היפני, אחר כך נתפס והופך להיות לשבוי בצבא הרוסי, מתפקד כחייל רוסי, נתפס על ידי הגרמנים והופך להיות לחייל נאצי, ובסיכומו של דבר בדי-דיי, בדנקר, בנחיתה האמריקאית, נתפס על ידי הצבא האמריקאי, סיפור אמיתי, ואחר כך הופך להיות אזרח אמריקאי ומת ב-1992. אז זה קצת מגלגל את כל הסיפור של האימפריות והתהליכים, אבל מכל מקום, בתוך יפן, המתח בין יפן וקוריאה על רקע הכיבוש המאוד אלים של יפן בקוריאה במשך 40 שנים הראשונות של המאה ה-20, תמיד מכיל את זה. זאת אומרת שעצם העובדה שקוריאה אוטונומית ועומדת בזכות עצמה, והחורבות שהן עומדות עליהן שתיהן, והזיכרון הכפול הזה של הדיכוי היפני בקוריאה וכולי, אי אפשר להשתחרר כאן כמובן בעבודה הזאת מהמסרים. עוד ניסיון כאן להתעסק עם הזיכרון בא דרך הדום המפורסם של הירושימה, המקום של פצצת האטום והחיבור שלו של אל הפרטנון, והניסיון להציג איזשהו חוויה יפנית של מיקום בין לבין, אני חושבת, בין הערצה לתרבות המערב ובין האופן שבו תרבות המערב הקטה את יפן, שזה סוג של זיכרון כפול. אני רוצה לקפוץ, תכף אני אחזור לזה. שניונת. עבודה הזאת. עבודה הזאת צוירה ב-1996, כלומר לפני כ-20 שנה, 30 שנה, 20 שנה, ומה שאתם רואים כאן זה אותם מטוסי זרו, המפציצים היפנים המפורסמים. דרך אגב, סרט הרוח העולה של מיאזקי היאו, הבמאי אנימציה, הרוח העולה, הוא סרט שמדבר על התכנון של המטוס הזה, ועל קישינו שהיה המהנדס שעשה אותו, ו גם כן אחד הדברים שהאשימו אותו, שהוא מתעסק עם המהנדס והתכנון של המטוס, אבל הוא לא מתעסק עם ההשלכות של התכנון הזה והאופן שבו זה בא לידי ביטוי אחר כך. מכל מקום, מה שאתם רואים כאן זה המעגל הזה של מטוסי זרו מעל מנהטן, באיזשהו ניסיון להפציץ או להתנקם באמריקאים על ההפצצות האינטנסיביות של יפן במהלך מלחמת העולם השנייה. ואחר כך, כשהיה 9-11 ב-2001, אז הרבה אנשים התייחסו לציור הזה כאיזשהו סוג של מבשר של המתחים בין יפן ומדינות המערב. כאן אתם יכולים לראות את הגודל של עבודה, נגיד, שזה הפרטים בתוכה, שבה הוא צייר, שוב פעם, ציורים שהם מאוד אלימים ביחס לנשים, זה גם כן דבר שלא נעדר מהעבודה של איידה. ואם לחזור קצת אחורה, אז כאן אתם רואים עבודה שעשויה גם כן ציור על פי צילום, שמתייחסת להרג ברחבי אסיה, כשמה שמוצג כאן זה ראשים של חזירים, אבל בעצם איזשהו רמז הרבה יותר משמעותי לאופן שבו יפן התנהלה בתוך אסיה. וגם כאן, יש היום ביפן מין
יש מין כפל כזה, מצד אחד, אותם אנשים שהיו החיילים היפנים במלחמת העולם השנייה, והיו בווייטנאם ובבורמה ובאינדונזיה ובדרום פסיפיק כחיילים, חוזרים היום לתיירות גולף ולתיירות קניות ולכל מיני דברים. ואיידה ניסה להביא כאן את הכפל הזה של הזהות היפנית, שאותם אנשים שהיו חיילים כובשים בשנות המלחמה, הם היום תיירים שהולכים לשחק כדורת באיזשהו שדה דשא בצפון תאילנד, והוא דרך זה ניסה כאן, דרך העבודה הזאת, אני חושבת, להצביע על המתח הזה. טוב, זה כמובן פצצות, אין מה הרבה מה להגיד כאן, אבל אני רוצה לעבור לצלם שבעיניי מרתק מאוד. מוטויוקי שיטמיצ'י, ומוטויוקי שיטמיצ'י עשה פרויקט מרתק שמדבר על האימפריאליזם היפני באסיה דרך צילום של שרידים של התקופה הזאת. הדבר הבולט ביותר שאפשר לשייך אותו ליפניות מול נגיד סיניות או קוריאניות או פאזות אחרות של קיום אסיאתי, זה הדת המקומית שנקראת דת שינטו, שבשנות המלחמה ובכל הגל הלאומני של מאה ה-19, עם דרך המסע האימפריאליסטי ברחבי אסיה, היפנים פשוט ניסו להמיר את כל התושבים המקומיים לדת השינטו, ובשביל לעשות את זה הם הקימו מקדשי שינטו כמעט בכל עיר, כל עיירה, כל אזור באסיה. ומה שקרה זה שאחרי שהמלחמה נגמרה, כמובן שהמקומיים הרסו את המקדשים האלה, ובכמה מקומות נותרו עדיין השערים, הטודי, השער המאוד מאפיין, ושתמיד שפשוט הלך וחיפש את המקומות האלה, וצילם את השערים במקומות שונים. אז מורים שלמשל כאן, שזה בגואם, שזה אחד האיים במרכז הפסיפיק, שבהם היה קרב מאוד גדול בין היפנים והאמריקאים. גואם הייתה מושבה יפנית במהלך שנות האימפריאליזם, ואתם יכולים לראות איך השער הזה נעלם בתוך היער, או שהוא מופיע בצורה הזאת. סדרה מאוד גדולה, יש בעשרות של צילומים, שמתחילים בסחלין, שזה חצי אי שנמצא בשוליים של רוסיה, ו... כאן יש לכם בטיוואן, באיזה פארק שטורי הפך לספסל, שזה כמובן מין ביזוי כזה של האובייקט הזה. פרויקט אחר הוא ניסה לחפש עדיין מקומות שבהם יש מקלטי מטוסים. אתם יודעים שהם מכסים את המטוסים שלא יראו אותם, אז כל דרום יפן היו את המקלטים האלה, והם עדיין נמצאים שם בהרבה מאוד מקומות. פשוט הלך וחיפש מקומות שבהם יש את המקלטים, כמו שאתם רואים כאן. הם לגמרי נמצאים בתוך הסביבות השכונות והבתים בחברה היפנית. זה למשל עוד פרויקט אחר, זה עמדות של נונמם לשעבר, מין במות כאלה שהיו עליהם תותחי נונמם, תותחים נגד מטוסים, ולמעשה הם כבר נמחקו, אבל השרידים האלה הם מסקרנים אותו, ומנסה לעשות פרויקט שסוקר את השרידים של המלחמה והקיום שלהם עדיין בתוך דרום יפן. מה מצבנו? מה? גמרנו? טוב, אוקיי. אז בהזדמנות אחרת נראה את הסיפור של אוקינאווה. תודה לכם. תודה לאיילת. בשבוע הבא אנחנו עם דוקטור דותן לשם, שהוא כלכלן, אבל לא כלכלן של גרפים ומספרים, אלא כלכלן של מחשבה על תרבות, ועל מה, איך התרבות והכלכלה עובדות ביחד. תודה.